תודה מאמי, תודה רבה. שיהיה בהצלחה. אני נותן את המקסימום שלי ומבחינתי, אני לא יודע, אני בחרתי בשיר הכי טוב שיכולתי לבחור, אני חושב. טוב, אז ככה, מה שקורה, זה נולד לרקוד, כוכב נולד, אז אנחנו פה באחווה. מאמי, איך הרגשה? מעולה, כיף לי מאוד, נהנית מכל רגע. בלי לחץ קצת, אתה יודע, בלגן פה, אבל כיף מאוד. היינו באירוויזיון, 99, בענייני האומה, הצגנו בכבוד, באהבה את המדינה, ואני הפעם הזה באתי לעשות את זה כי אדי לבד. הבעיה שלי היא לזכות פה, שם אני כבר אסתדר. בטוח שיש לנו שיר מעולה ויש לנו גם הנאמבר היחיד עם ריקוד. אנחנו נותנים ממש שואו יפה, יש מה לחכות. אני אשמח לייצג את ישראל, עשיתי את זה בעבר בתור ילד שהנפתי דגל ישראל, ואני מקווה לעשות את זה גם באתונה. אני מקווה מאוד לנסוע לשם. ואל תשכח שזכיתי כמה פעמים. באירוויזיון של יוון. באמת? זה לא יודעת. ואיך דפנה דקל שרה ב-92, זה רק ספורט. אנחנו נותנים את השואו שלנו, אנחנו נהנים מזה, ובעזרת השם אנחנו גם ננצח. אני מגשים עוד משהו שרציתי לעשות, ומקווה, אתה יודע, אולי נזכה גם וניסע. רגע, חבר'ה. מה פתאום? איפה? לא יכול להיות. אתה מתקיל אותי פה עם צילומים, אני בדיוק באה להגיד שאני הולכת להביא את הכפכפי אצבע שלי, כי מאסתי בנעלי עקב. יופי. אוי, איזה כיף, רש. זה היה פשוט מרגש, וואו. כן, הרגשנו חשמל. תן לנשום. רגע, תנו לו לנשום. כמה אהבה יש אצלי בלב, אבל שאותך אני אוהב. כמה את יפה, כמה טובה, כמה אהבה. טוב, אנחנו שמענו פה כולם את השיר, וזה היה שיר אירוויזיוני לגמרי. תקווה בלב עולה. טוב, איך הייתה הרגשה? זה דבר ראשון אנחנו רוצים. רגע, שנייה. ההרגשה הייתה הכי טובה, כי אני אגלה לכם סוד. אני שרתי עכשיו לאלוהים, שרתי לו שיר. הוא היה בראש שלי, הסתכלתי לשמיים, ואתם לא יודעים, ושרתי לו שיר. 12 נקודות הולכות לשיר מספר 7, אדי בטלר. שיר מספר 7, אדי בטלר, זה הזמן לדוז פועה מתל אביב. אדי בטלר הוא הזוכה שלנו, יש לנו שיר וזוכה. אדי בטלר, עם ישראל החליט וקבע שאתה תייצג אותנו, את ישראל באירוויזיון 2006 באתונה. בוא אלינו, זה הזמן. Come on, אדי. לאט לאט. תודה על המילים היפות, תודה לכולם, אני אוהב את כולם. Thank you guys so much. משפחת בוג, משמר השבעה, thank you guys so much. I love you. חברים, עוד מעט רון פרש תהיה כאן, אבל עכשיו, הנציג שלנו לאירוויזיון השנה, אם זה הזמן, אדי בטלר, בבקשה, הבמה שלך, כן. לפני שאני אעלה, הייתי רוצה להזכיר את שמותן של הכותבות של השיר, שזה אורלי בורג, וזה אסנת סבג, שזו אחותה של אורלי, חברה שלי, והמפיק והמעבד, יעקב למאי הגדול מכולם, שהוא פשוט מהמם. אני רוצה להודות להם פשוט, ולשיר לכם את השיר הזה. בבקשה. זה הזמן להתאחד עם כל הנשמה, זה הרגע, זה הזמן, it's now or never. זה הזמן לא לפחד ולפתוח את הלב. Raise your hands and pray for love together. תובילי עכשיו אני יודע, רק אהבה תצית הלהבה. תקווה בלב עולה.
שיהיה בהצלחה גדולה. תודה רבה. תביא לנו הרבה דוז פועה באירוויזיון, בעזרת השם. ותביא את האירוויזיון אלינו, לירושלים. בעזרת השם. תודה רבה. זו המטרה. תודה. תודה רבה.